לשים לב שיש ברמב"ם שני חיובים, או בעצם שלוש. אחד, הלימוד, שניים, הלימוד ביום ובלילה, וקביעות ביום ובלילה. בראש כל אחד חייב ללמוד, שניים, לקבוע ולקבוע ביום ובלילה. ושאלנו למה מופיע והגית בו יום ובלילה ולא פסוק אחר. אז ביקשתי שתלמדו את דברי הרבי סלמי מסלנט באור ישראל, ואני שמח שנהניתם, כי זה באמת, הוא לא אומר את זה על הרמב״ם הזה, אבל נראה שזה ממש על הרמב״ם הזה. והיסודות שנאמרים פה, יסודות מאוד מאוד חשובים בדבריו של הרבי סלמי מסלנט. על בסיס המאמר הזה, אגב, ולדעת שבראשית הדברים שלו, איפה הוא אומר את זה? רגע, בתחילת המאמר יש שם שני גדרים במצוות לימוד תורה, לימוד תורה וידיעת התורה. אתם רואים, נכון? בתחילת המאמר הוא מחלק בין שני חלקים על המציאות הזאת של לימוד תורה. הוא מגדיר שמה זה נקרא זה לימוד תורה, ויש ידיעת התורה. וידיעת התורה אומר שני חלקים, שני חלקים, שזה ידיעה לרכוש תכיר בכל כללי התורה, והיכולת להתחכם בתורה לחדד השכל. יש חלק אחד ללמוד תורה, חלק אחד לדעת תורה, וידיעת התורה יש שתי חלקים. זה אחד, נקרא לזה אפילו הייתי אומר בצורה פשוטה, בקיאות, השני פלפול, עיון. ועל הבסיס הזה צריך לדעת שבאמת המהר"ן החפץ חיים, בפירוש חפץ חיים על הכלל פרשת תרומה, הוא כותב שהוא שאל את החפץ חיים, האם אדם צריך לגרוס את התורה ולעבור על כולה, גם אם הוא לא יודע בדיוק, וגם הוא לא זוכר טוב וכולי, שאלה שכולנו מתלבטים בה, או לחזור על משהו עד אותו עד הסוף. אז אומר שם החפץ חיים, שרבי ישראל סלנט ענה לו, שבצורה פשוטה, האדם צריך ללמוד את כל התורה כולה, גם אם הוא לא זוכר, גם הוא לא יודע כמו שצריך עד הסוף. למה? כי אדם צריך להיפגש עם כל מרחב התורה, לדעת שהתורה ארוכה היא ורחבה מנייר, ארוכה מנייר ורחבה מנייר. ולמשל שהוא אומר, למשל קצת משעשע, זה כמו שבאדם לוקח את כל הכסף שלו וקונה כובע, אבל לא נשאר בבגדים, אז הוא יוצא ערום עם כובע. אדם יודע סוגיה אחת באימא, אז זו סוגיה אחת, אבל אין לו מושג בכל מרחבי השס, כאילו. תוסיפו לזה שבאמת אנחנו יודעים שדברי תורה נהיים מקום אחד, ושרים מקום אחר, הם מתעשרים מעצם המרחב. אז סתם, דיברנו על זה כמה פעמים, אנחנו אמרנו על זה, שאני צריך להיפגש מכל מרחבי התורה ולדעת הכל, ולרצות לדעת הכל, גם אם הוא לא יודע הכל עד הסוף, גם אם הוא לא זוכר. אז זה רבי ישראל מסלנט, הוא בית אב, אחד מהבתי אב הגדולים המשמעותיים לצורך הזה ללמוד ולדעת, גם אם אני לא זוכר הכל. אז בהמשך אומר רבי ישראל מסלנט, וזה כאילו הסיפור בסוף, שאדם צריך כללו של דבר כלמלות התכלית של ידיעת התורה, והוא ידע הלכה ברורה להורות לעצמו לאחרים, מוכרח שיהיה ידעת השם מיוצרו. הוא אומר ככה, הנה לעניין מצוות לימוד תורה, לקיים מצוות עשה של והגית בו יומם ולילה, פסוק מיהושע, התכלית הוא מיד. יש דברים שאני עושה אותם עכשיו, התכלית היא לאחר כך, נניח ללמוד על מנת לפלפל, ללמוד על מנת לדעת לפסוק, זה אני לומד עכשיו כדי שאחר כך יהיה לי מזה תועלת. אבל עצם לימוד תורה והגית בו יומם בלילה, התכלית היא עצם ההגייה בתורה. זה שאני עכשיו יושב ולומד כל שעה ושעה ברגע שהוא יובד, מקיים מצוות עשה. אולם דרכי הלימוד לידיעת התורה
לא ללימוד התורה, אלא לידיעת התורה. זה ושאינן טעם שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. והוא להשתלם בחומת התורה. ולזה צריך יראת שמיים. כלומר, ללמוד תורה לא צריך יראת שמיים. אדם מניח תפילין, הוא קיים מצווה, גם אם הוא לא עכשיו יראה שמיים. ידיעת התורה, לפלפל בתורה, אומר, אם אין לך יראת שמיים, עדיף שלא תלמד, כי אז אתה יכול להרוס את כל התורה ואת כל היהדות. אבל עצם הלימוד, להפך, המאור שבא מחזירה למוטב, זה של חז"ל. כן, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו, שהמאור שבא מחזירה למוטב. אז מה הנחת היסודי? שאותה אדם באמת עוזב את ריבונות לו, אין לו יראת שמיים. אפילו אחי לומד תורה, אז אולי זה יעזור. זה מאוד מובן מה שאומר הרמב״ם. שהחובה ללמוד תורה, אמרנו שמה ואמינה, שאדם ילמד תורה, כאילו מה החידוש? שהוא צריך ללמוד תורה בכל סיטואציה ובכל עת, גם אם הוא נגיד רשע, כמו שהגמרא ביומא אומרת. זה בדיוק הווה אמינה, כי יש באמת חלק בתורה, יש חלק בתורה, שאסור ללמוד אם אין לך יראת שמיים. החלק של לפלפל בתורה, לפסוק, לאורו דרך. ועל זה נאמר ששואלים אותו, מה שואלים אותו? קבעת עיתים לתורה. מי שואלים? יש לו יצר הרע. למה? כי על קביעת עיתים לתורה, זה כל מקרה צריך. על פלפלת, נסעת ונתת באמונה, זה שואלים רק את יראי שמיים. ועל זה נאמר, והגית במעלה. לכן הרמב״ם מאוד מדויק, שהוא מביא פסוק מ"והגית במעלה", כי הוא מדבר על קביעת עיתים לתורה, קביעת עיתים לתורה באמת לא קשורה לרמתו הרוחנית של האדם. כל אחד מחויב, כידוע, גם הגר"א, כן? שפגש פעם, חזר מבית כנסת, ראה יהודי, מחלל שבת, במרפסת, אוכל ושותה בלי ברכה, ומעשן תוך כדי. הוא שאל אותו, בירכת? אז הוא אומר לו, תגיד, אתה רציני, אתה אוהב את ה... אתה אוהב איתה מדבר? אז הוא אומר, מה זה קשור? מה זה קשור? זה שאתה כופר זה לא קשור. אתה תשלם על כל דבר שאתה אכלת בלי ברכה. אין פה איזה שק כללי. ולכן, גם אדם שהוא איננו שומר טוב מצוות, מחויב במצוות, לא הגית ביום ובלילה. כן. למה, אנחנו רואים אבל שיוצאים במצוות גם עיוותים מה... לא בהכרח מהפלפול או ההוראה. זאת אומרת, גם מהחלק של החובה. אז מה, איך אנחנו מתייחסים על זה? למה יש יוצאי עיוותים? מה, בכל מקרה מתפלפלים בזה? לא, איך אתה רואה שיוצאי עיוותים? אדם שלומד... דווקא להפך, אני אגיד לכם את האמת. עמך בית ישראל, את העיוותים רואים אצל בחורי ישיבות. או רבנים. באמת. עמך בית ישראל... כן. אקדמיה זה כי הם היכל השכל. לא, לא בגלל המעוותים, כי האגו שלהם משגע אותם. אצל בני תורה, חסר משהו, הרב הוא כותב, תורא לי פה הרפילי תואר, לא משנה, הרב הוא כותב הרפילי תואר, על התלמידי חכמים שמשתלמים מעמי הארצות. תמיד יש רצות פשוטים, כן, שלכאורה נראה שעמי הארצות, הם באים לתלמידי חכמים להשתלם מהם. אבל יש גם צורה הפוכה, שתלמידי חכמים משתלמים מעמי הארצות. במה? באיזה טבעיות החיים. הרבה פעמים אנחנו רואים שפוקחה זה מעמד הבא, הבריאות הנפשית הזאת. שאדם, כאן לא רגיחה שכם לא רגון נגיד. זה אתה מוצא בשוק, בסברה הזאת. בבית מדרש יהיה הרבה פלפולים, וזה חלק בלימוד תורה אצל חבר'ה פשוטים. קרא לזה, אני זוכר את החוויה הזאת מאוד חזק, כשהייתי בחור צעיר. בישיבה, הייתי אברך, אז היה מכינה לישיבות במירון. ישיבות חברים במירון, עשתה מכינה לישיבות הסדר. זאת חבר'ה שהם עמך בית ישראל, שרוצים ללמוד בישיבה, אבל הפער הוא מאוד מאוד גדול, גם לימודי, גם תרבותי וכו', כאילו, אז תרבותי. תכל'ס, ספרדים, כן? פעם זה היה פער תרבותי. בלתי ניתן לגישור, כאילו, מבחינה הזאת. היום, ברוך השם, יש תיקון, אבל זה גדול. פעם זה היה ככה. אז אספו את כל הנבחים האלה. כאילו, צריך להגיד את האמת, ישיבת מעלות עשתה את זה, הייתה בזה אידיאל. זה נסגר אחרי שנתיים. סיבות מעניינות פסיכולוגיות, אבל בכל מקרה, כאילו, מה עשו? לקחו אותם,
הסביר לו לשני רבים בישיבת יכולים למרון ואת נדרש, וכל יום שלחו לחיזוק איזה שלושה ארבעה חבר'ה מישיבת מעלות ללמוד איתם במדרש. אנחנו מאוד אהבנו את זה, כי במירון היה אז אוכל מאוד מפנק והיה מגרשי ספורט, מבחינתנו זה היה חצי יום נופש כזה. במעלות אז היה אוכל מאוד מאוד גרוע, שזה עדיין ככה, אבל אז היה ממש גרוע, כי בנו את הבית מדרש ונתקעו עם חובות ולא היה אפשר להשלים את זה. בקיצור, בגדול כאילו אכלנו לחמניות עם כל פעם דבר אחר. אז זה היה חוויה לנסוע לשם. אז גם אני נסעתי. ואתה עובר עם חבר'ה נחמדים כאלה מהפריפריה, מה שנקרא. ואז, תבינו, זה בערך לפני 30 שנה, ואני עדיין זוכר את זה. אוכלים ארוחות צהריים, דבר תורה. עכשיו פה, יש כל הפלפולים. להגיד דבר תורה והארוחות, לא להגיד דבר תורה, לשון הרע, לא לשון הרע. הלכות כאלה, הלכות כאלה, אני כל פעם... שם זה פשוט. אומרים דבר תורה בשולחן, דתיים, רוצים להיות דתיים. אז עומד מישהו, ואתה רואה שהוא הכין את זה, והשקיע, והוא מתרגש, ואחר עושים לו שקל. ואז הוא נעמד, זה היה פרשת בו. אין לי זיכרון טוב, את זה אני זוכר. בו. בו בגימטריה 3. זה רומז לנו שבפרשה מדברים על 3 מכות האחרונות. זהו, נגמר, נכון. והוא התרגש, והם התרגשו. אנחנו ישבנו שם, אנחנו מה אנחנו עושים עם עצמנו. זה הגאווה שלנו, כן? זה החטאים שלנו. באמת, יש משהו בטבעיות הפשוטה הזאת. שאין עניינים, אין פלפולים. לומדים תורה, אגב, גם אתה רוצה, אצל אנשים שהגיעים לבית כנסת כאלה, מנחה מאירים כאלה, שבמקרה נקראו לשם, שאין איזה דבר תורה, מתפעלים, מקבלים את זה, תורה מן השמיים, לא משנה, עומד שם איזה בחור בן 17, ומנחית עליהם כל מיני זה, והם עושים הראש כן, ומקבלים, כי זה אמת התורה, אמת תורתנו הקדושה. זה מאוד, זה באמת מי שפועל מכוח והגית בו יום הלילה, בדרך כלל בלבטים, אין אצלם מורכבויות. דברים, זורמים. את החלק שלהם, פלפלת בתורה, עשית המתת באמונה, שמה צריך הרבה יראת שמיים. כי שמה באמת אפשר לעקם את כל המציאות. לכן נראה לי שזה, תמיד אפשר לעשות עיוותים, אבל באמת בצורה פשוטה, מי ששייך יותר לצד של והגית בו במעלה, שגידתי לתורה בצורה פשוטה, הוא באמת בדרך כלל פשוט, ובדרך כלל מקבל, מקבל. יכול שלא, לפעמים יכול שלא מקיים, אבל הוא מקבל. כאילו זה התורה. אחרי זה מאוד, אני מרגיש שזה מדויק. בכל כך גם הרווחנו פה את המכתב הזה של הרבי סמי סלנטקין, באמת הוא שופך אור על הסוגיה. בסדר? רואי סי, צורך ימך מרובים, והיה לי צער גדול אתמול, שנאלצתי